הערכה של הפונדוס במחלקות לרפואה דחופה בילדים יכולה להיות מאוד מאתגרת. הילדים בהרבה פעמים אינם משתפים פעולה, נמנעים מלהסתכל על תוך מקור האור, הרבה פעמים הם פוטופובים והבדיקה עצמה מכאיבה להם. השימוש באולטרסאונד יכול מאוד לסייע כדי להדגים את גלגל העין בפרט ואת הרטינה במיוחד. הטריק לעשות את זה הוא על ידי שימוש במדבקה של העירוי בתג הדרם. אומרים לילד שכב בשקט, לעצום עיניים, מניחים את המדבקה על העין שלו, שמים לב שאין איזה, אין כיסא אוויר מתחת למדבקה, ואז שמים הרבה ג'ל, המון ג'ל, גבעה שלמה, על העין. את המתמר מחזיקים קרוב לבסיס, עם שתיים, שלוש אצבעות, ממש קרוב לבסיס, ובשתי האצבעות האחרות אתה מייצב את עצמך על גבי הגשר האף או על ידי הצד של הפרצוף, וככה משיגים את התמונה המיטבית כדי להדגים את גלגל העין.